אצלך בעולם, תשאירי תמר. ניליאת, תני מקום. ניליאת, תני מקום. אצלך בעולם. ניליאת, תשאירי תמר, תשאירי. עכשיו בקול רם. לא מההתחלה, תני לי יד. תני מקום. תני לי יד. אבל השיר, השיר מהלב. תני לי יד. תשאיר, את יודעת לשיר מהלב? תמר, את יודעת לשיר מהלב? יאללה, בואי תשאירי, בואי. תני לי יד. תני לי מקום. לא, אז תשאירי עכשיו עוד פעם. תני לי יד, מהלב. תשאירי מה? הנה מקום, תני יד, הנה מקום. עוד פעם, תשאירי. אין לי מקום. לא, תני לי יד, תני לי יד, תני לי מקום, אצלך בעולם. נו, מההתחלה. תני לי יד, תני לי מקום, תני לי יד, אצלך בעולם. תני לי יד, תני לי מקום. אצלך בעולם. תמר, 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 בזהירות, בזהירות. בעדינות, בעדינות. כובע. אצלך בעולם. כובע. לא, זה לא כובע. כובע, לכובע שלי שלוש פינות. שלוש פינות לכובע שלי. לא לירוק, זה לא יפה. תמר, תמר. שתי שורות. תצחקי, תצחקי. תצחקי ככה. לא נתחקו. זה, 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 זה